שלום לכולם, אני פה לבד, עושה סרטון, בואו נראה, בואו נראה, טוב, אני עומד לחסל, אוי, נו, מה יש לפיירו הזה? טם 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 טם, הקבע שלי, טוב, בואו נראה, איפה אני, לא, טמבל לא, יא טמבל, מצלמה, טינג טינג, איך אני אוהב אותך, אתה מלך, אני מלך, איך אני אוהב אותך, אתם ראיתם את זה? קדימה, אוי, נוסע, סייס, מה כבר אמרתי? חתיכת, איך קוראים לו? דולברג סטודיו. אתם רואים את דולר אבא דניאל 777 דולר, זה עכשיו קוראים נתנאל קינג מספר 1. אני המלך. תראו עליכם לדדפול, אין לי מושג מזה. שמת לב שאני עשיתי בשקט דיפולט כדי שאנחנו נוכל לדבר. טוב, הרגע קיבלתי את זה עכשיו. צ'קפאו! אני מזמן חי... מה כבר אמרתי? רציתי להגיד אני מזמן חייזרים. לא זימנתי סנייפר. קמבו. כמו קרמבו. בוא. טוב, נו, באמא שלך תן לי... אוקיי. מניאק. יש פה סנייפר בסביבה, תדאגו ותחזרו לבקתה. שמת לב איזה בגדים יש לי, לא? זה ועוד פעם זה ועוד פעם זה. ספיי, מה? אני לא זוכר שיש לי כזה סכין מוזר. תראו, אין לי רק חץ וקשת, יש לי כל אלה. זה כזה. צ'יקפאו! והש! איזה טוב עומד להיות. חכו. שנייה. וצ'קפאו! עשיתי את זה לפני. הופה, ספיי. פוצץ. אני רואה מישהו איכשהו.
מדיק. אוי. מדיק. זה ביבי? בוא נראה, אוקיי. קצת פרטיות, אחי. אמור קצת פרטיות. אוי. קדימה, תחסל. כמובן שאתה לא תצליח. לוזר. היי. שנייה. הנה. דרך אגב, אני המלך כאן. אני יודע לחסל את כולם בדרך טובה. איה. פליטות האבי. אגדת המוות. בסרטונים הקודמים שלי אני לא כל כך שמעו אותי, משהו בתוכנה לא עבד, אבל עכשיו תיקנתי את זה. פיקס פלוס. אמא, אני לא יודע להילחם. יש לי פס הכיסוח. מה? אוי מי גודנס! איזה נוב! דרך אגב, נוב זה מי שמרמה. כאילו זה רק למתחילים. יפה דממן. יפה. דרך אגב קוראים לי נתנאל. אני כבר אמרתי את זה, אז לא משנה. נתנאל אברמוב. אני פה בטיפות אס. אוי מיגד. לא! מה? אני חשבתי ש... כן. אח. איך הבושה? חיים. טוב, נראה לי שיסיים את הסרטון מתישהו, אבל לא עכשיו. אם אני מת עוד 2 פעמים, אני לא יודע מה אני עושה כבר, אני משתגע. אחי. טוב, נראה לי שגם גמרנו את הסרטון. ביי. חכו לפני שאני גומר את זה. בואו נתראה בסרטון הבא שלי. ביי. ועוד משהו. תמיד אל תשכחו לא להילחם.